ברור. תגיד ממי אתה צריך אישור. כל המשחק הזה עם העיניים קצת לא קשור. בא בפוזה של חצי גברי חצי ברבור. מה חשבת שתקרא לי ותראה אותי כבר רצה? כולן תמיד נפלות בפח, אני נשארת קלאסה. חסר לך חריף בפה, אני כולי סרצ'ה. אני צריכה קריש בטיש ולא לקוקרצ'ה. דנה קמה, החל מ-26 במרץ, ב-YES VOD. This is my heart.